בוקר טוב. בימים האחרונים חלה עלייה בתחלואה ולצידה התרופפות במשמעת. אני לא יודע אם להגיד לצידה או בגללה. הנתונים עדיין לא ברורים. אנחנו מקבלים, אתמול קיבלנו כ-28 מקרים חדשים עם בדיקות יחסית נמוכות. זאת אומרת שזה מספר יותר גדול. אנחנו מעוניינים כמובן להגדיל את מספר הבדיקות, יש לנו את היכולת, אנחנו צריכים לרתום את הציבור וגם ליזום את הדברים הללו, אבל אין ספק שיש עלייה באופן יחסי למה שהיינו רגילים בשבועות האחרונים. כלומר, הקורונה לא מאחורינו. כדי שנוכל לקבוע אם יש שינוי מגמה אמיתי, אנחנו נבחן בימים הקרובים את המשך הצעדים, ואם צריך, אנחנו נשנה את המדיניות בהתאם. אנחנו מבקשים מכם, אזרחי ישראל, אנחנו מבקשים משרי הממשלה וגם מחברי הכנסת לשמש דוגמה, להקפיד על הכללים, חבישת מסכות, שמירת מרחק וכמובן הקפדה על ההיגיינה. במהלך החג קיימנו התייעצויות בהם דנו בשלושה צעדים הבאים. אחד, הקפדה, קודם כל קביעה, תיקון תו הסגול לעסקים, הוא צריך להיות מותאם למצב האמיתי, למציאות בשטח, במרחב הציבורי, ואחר כך אכיפה קפדנית, כולל מערך פקחים, שעדיין לא הופעל, חייב להיות מופעל, ותגבור מערך הבדיקות, כפי שציינתי, גם באופן יזום. אני מאמין שבשיתוף פעולה של כלל הציבור, נשמור על המשק פתוח ונביא לפריחה מחודשת של הכלכלה והשבת מקומות עבודה. בישיבת הקבינט בשבוע שעבר הנחיתי בין השאר לעדכן את תוכנית הסיוע הכלכלית, כך שגם מעסיקים שלא הוציאו את העובדים לחל"ת במהלך המשבר יזכו לקבל פיצוי משמעותי. כמה שרים העלו את הנושא, ואני חושב שזה דבר שצריך לבחון אותו. היום שר האוצר יציג את התוכנית המלאה לעידוד התעסוקה במשק, אבל אנחנו ביקשתי במיוחד, לאור שיחתי עם ראש הממשלה החלופי ושר הביטחון וגם עם שרים וגם עם שר האוצר, שיוחד לאחר העברה בכנסת שיחות התייעצות עם השרים ואולי גם עם הציבור, שר האוצר יפרט את זה, כדי לקבוע את אופן החלוקה של הסכום שהוקצב למטרה הזאת, שאני מקווה שנוכל גם להגדיל אותו. שר הביטחון ושר הבריאות לא היו אתמול, לא יכולים היו להגיע אתמול להצהרה שנתנו לעיתונות עם צאת השבת, ואני אבקש להם בסוף דבריי להוסיף כמה דברים בנושא. יהיה שר הבריאות, אינני רואה אותו. שלום לך. המסכה מסתירה את פניך, אבל מספיק כדי ש... לא מספיק כדי שנדע אותך. אני הנחיתי גם את שר האוצר, את השר לשיתוף פעולה אזורי ומנכ"ל משרדי, להיפגש עוד השבוע עם ראשי העדה הדרוזית והצ'רקסית, לגבש תוכנית חומש למען אחינו מעדות אלה. צריך לזכור שאנחנו אישרנו בתחילת השנה למעלה מ-200 מיליון שקל כדי להמשיך את התוכניות גם בממשלת המעבר. אם אינני טועה, כבר כ-130 מיליון מתוך ה-200 מיליון האלה כבר הוקצבו, אבל כעת עם הקמת הממשלה החדשה נביא לאישור בהקדם תוכנית חומש נוספת. זה לא רק חובה, זה גם זכות גדולה עבורנו, ואני מקווה שתשלימו בהקדם את הדיונים עם נציגי העדות ונוכל כמובן להביא הישגים גדולים נוספים להם. בני, בבקשה. תודה, אדוני ראש הממשלה. ממש בקצרה ובפתיחה, אני חושב שאפשר לאפיין את התקופה הנוכחית בכך שמדינת ישראל מתמודדת בו זמנית עם מרחב של אי-יציבות. ומרחב אי-היציבות הזה, יש לו שלושה אדנים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם: בריאותי, נקרא לו ככה, בתחום הקורונה, ביטחוני, נוכח האירועים האחרים שראינו בתקופה האחרונה, וכלכלי, נוכח המצב המשקי והצורך להניע את גלגלי העשייה קדימה, מבלי שאנחנו יודעים באמת לאן זה ילך.
אני סבור שמבחינת המציאות הבריאותית, ושר הבריאות ודאי ירחיב יותר, אנחנו עוברים לשגרת קורונה. המשמעות היא שהדבר הזה מסתובב אצלנו, בינינו, ומעט לעט גם נרגיש אותו בעלייה כזו או בעלייה אחרת. יש חשיבות מאוד גדולה להתמודדות במציאות הזו של שגרת קורונה, קרי היא קיימת בעוצמות משתנות, ואנחנו חייבים להפגין גם שיתוף פעולה בין כלל הגופים, אבל בעיקר לעמוד באחריות בשלושה ממדים. קודם כל אחריות אישית של כל אזרח ואזרח, כל בית אב ובית אב, לדעת להתנהג באופן אישי נכון. אפשר להמציא את המדיניות הכי גדולה במדינת ישראל, אם הפרט לא יתנהג נכון ובזלזול, לא תהיה לעניין הזה תוחלת. לכן כל אחד חייב לראות את עצמו כאילו עליו מוטלת חובת המאבק בקורונה, קודם כל בהתנהגות אישית, לא היסטרית, לא לצאת, לא לעבוד, לא להיכנס לסגר עצמי, אלא להתנהג באופן אישי נכון. הדבר הזה במיוחד נכון לגבי האוכלוסייה המבוגרת שלנו. הדבר השני, בעלי העסקים שאנחנו מעוניינים שילכו ויפתחו את העסקים שלהם, גם פה לא צריך להניח שהסכנה חלפה, כדאי שהפתיחה תהיה מדורגת, זהירה. ראש הממשלה הנחה על צעדי אכיפה שילוו את תהליכי פתיחת העסקים, וטוב שכך, כי בסופו של דבר עדיף עסק שנפתח לאט ובזהירות מאשר עסק שנפתח מהר ונסגר מיד אחר כך. ולכן צריך להקפיד הקפדה עמוקה לעניין הזה, וכמובן מבחינתנו אחריות ארגונית של כל משרד ומשרד עם מה שהוא אמור לעשות. אני מאמין שאפשר להתמודד עם שגרת הקורונה וצריך לעשות את זה. הדבר השני זה הכלכלה. באמת שר האוצר יציג פה את התוכנית שאנחנו בגדול תומכים בה, וחייבים להניע לאט ובזהירות את גלגלי המשק בשביל שנוכל להתמודד עם משברים עתידיים לו יבואו במעלה הדרך, והנושא הזה הוא מאוד חשוב. נקודה האחרונה זה הרגישות הביטחונית. אין עלייה דרמטית באירועי הביטחון בתקופה האחרונה, אבל אי אפשר ולא נכון להתעלם מ-4 ו-5 מקרים ספורדיים שקרו תחת מין אווירה כזאת של דברים לא בסדר. זה מעלה את הדריכות בשטח, זה מעלה את הדריכות בקרב הכוחות. אנחנו כמובן מגבים אותם, אנחנו ממש מצטערים על המקרה שבו קרה, שבו נורא למוות יעד אל חלק, ואנחנו משתתפים בצערה של המשפחה, אבל אני בטוח שהנושא הזה יתוחקר מהר ויוסקו ממנו המסקנות, ואנחנו נעשה כל מאמץ להפעיל את הכוח, בין שהוא בביטחון הפנים, שזה באחריות השר לביטחון פנים, אבל גם בשאר השטח. היה לנו אירוע ליד חלמיש ובאזורים אחרים, נעשה את הכל להפעיל את הכוח במידה הנדרשת, מתוך כוונה לצמצם ככל האפשר את הנפגעים, אבל נהיה כמובן חייבים לשמר את רמת הביטחון גם בעונה שכזאת. סך הכל המדינה לדעתי יכולה וצריכה לדעת להתמודד עם תקופת אי הציבות שכזו ונתקדם קדימה. תודה רבה. יולי, בבקשה. תודה אדוני ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה החלופי, עמיתי השרים. לא אחזור על דברים שכבר אמרו קודמיי, אבל אתייחס לכמה דעות רווחות, אפילו הייתי אומר מיתוסים. דבר ראשון, יש לנו אירוע נקודתי בבית ספר מסוים בירושלים עם מספרים גדולים וחריגים, ואני כבר שומע את הקולות שאומרים, מה זה הפאניקה הזאת? יש אירוע נקודתי, זה לא קשור לשאר הארץ, לא קשור לשאר מדינת ישראל. צריך להבין, העלייה המתמדת במספרי החולים בתחלואה החלה לפני האירוע הנקודתי בבית הספר בירושלים, וגם אם מנקים את הנתונים של אותו בית ספר, אנחנו עדיין רואים את מגמת העלייה. דבר שני שחשוב להבין, וגם את הקולות האלה אני שומע, מה זה משנה באוכלוסייה של 9 מיליון איש, 40 או 50 או 100, זה הכל זניח. יכול להיות, אבל אני מציע
להבין שזה לא רק עניין כמה בדיקות עשינו באותו יום. לפני שבוע, באופן יציב ולא קשור כמה בדיקות נעשו, ראינו שכחצי אחוז מן הנבדקים נמצאים חיוביים לקורונה. אנחנו רואים עלייה מתמדת באחוז הזה, ואתמול, כפי שציין כבר ראש הממשלה, נעשו 1,012 בדיקות, ברור, שבת, סוף שבוע, 1,012 בדיקות, מתוכם נמצאו 28 חולים. לא קשה לחשב שאנחנו עלינו באחוזים פי 5. אני מקווה מאוד, וזאת הנקודה הבאה, שהציבור ישתף פעולה עם הבדיקות. ואני קורא כאן לאנשים ומודיע, אנחנו כמשרד הבריאות ערוכים לבצע כרגע עד 15,000 בדיקות ביום. כל מי שמרגיש לא טוב וחושב שיש לו תסמינים, כל מי שחושש שהיה במגע עם חולי קורונה או שהה במקום איפה שהתגלו החולים, יכול לפנות למוקד קופת חולים שלו או שלה ויופנה לבדיקה מיד. אם הציבור ישתף עם זה פעולה, נדע מהם המספרים האמיתיים כרגע בקרב אוכלוסיית מדינת ישראל. ודבר אחרון שאני אגיד, כבר אמרו קודמיי, אני קורא גם לבעלי העסקים והמוסדות להקפיד על הכללים ועל התו הסגול. אזרח או אזרחית לא חייבים לקרוא את כל האותיות הקטנות ולהבין את כל הצווים. אבל שלושת הדברים שאנחנו חוזרים עליהם, מסכה, מרחק והיגיינה, לא קשה להבין. וגם לא קשה להבין שאו שכולנו נהיה בסדר או שכולנו נהיה בסגר. ואני מוסיף, הרבה יותר מהר ממה שחלק מאיתנו חושבים. תודה רבה. תודה רבה, תודה לכם.